ביחידות הקודמות ראינו שהמיצג של מיריאל לדרמן יוקלס בשנות ה-70 הילל את הטבילה במקווה. ביחידה הזאת נחדד עוד יותר את המבט החיובי של לדרמן יוקלס על טקס הטהרה, על ידי השוואה לעבודה קנונית שהוצגה שנים אחדות לפני כן בישראל, ובה בלט דווקא מבט קודר על הלכות נידה. בשנת 1976 הציגה האומנית הישראלית יוכבד ויינפלד בגלריה דבל בירושלים מיצג ללא שם ששילב הלכות שעוסקות בטהרה ובאבלות עם טקסים שהמציאה. ויינפלד יצרה מיצג שהוא כמו טקס, ובו השתתפו היא עצמה ועוד אישה שתפקדה כבלנית במקווה. ויינפלד הקריאה טקסטים שנלקחו מדיני אבלות וטהרה שמופיעים בשולחן ערוך. במקביל היא עשתה מחוות שונות שנלקחו מטקסים יהודיים שקשורים בנידוי ומטקסים נוצריים. היא גם שילבה אזכורים להבניות חברתיות של יופי ומשטור בחברה בכלל. במיצג הופיע ויינפלד כאישה פסיבית שעל גופה מתבצעות פעולות משפילות, כמה מהם היו על גבול ההתעללות. המיצג נפתח כשוויינפלד הלבושה בבגדים שחורים הקריאה קטעים הלכתיים שונים, כמו ההלכה האוסרת על בני זוג לנגוע זה בזה בזמן הנידה. היא ישבה על כיסא, תחת הרגליים שלה היו קערות מים והיא קראה בכל קטעים משולחן ערוך. בהמשך היא ביצעה טקס קריאה בבגדיה, שמזכיר את הקריאה על המת, או את הטקס של קריאת בגדי האישה הסוטה ופריעת שיער ראשה, שמקורו בחוק המקראי, והוא פותח בספרות חז"ל. אישה שלבושה בבגדים לבנים, ששימשה במיצג בלנית, נגבה את רגליה של ויינפלד בסמרטוט רטוב. אחרי זה, ויינפלד עצמה העבירה את הסמרטוט בין רגליה, פעולה שמזכירה את בדיקת הטהרה בבדים לבנים, כמקובל בהלכה היהודית. האישה הנוספת במיצג לקחה את הבד, תחבה אותו לפה של ויינפלד והדקה את השפתיים שלה בפלסטר, מעין סימן להשתקת קולה של האישה על ידי צווים והגבלות דתיים. ויינפלד שמטה את הידיים שלה בחוזקה. הבלנית שפכה עליהם מיץ לימון, וויינפלד טבלה את הפנים שלה במיץ הלימון והחלה לבכות. אחרי הוצאת הסמרטוט מהפה צבעה הבלנית את השפתיים והלחיים של ויינפלד באודם. בהמשך גזזה הבלנית במספריים שערות מהראש של ויינפלד וחבשה לו פאה והינומה. היא גם הפרה אותה וצבעה את הציפורניים שלה. זו הייתה מעין הכנה של כלה לחופה. הבלנית בעטה בקערות של רגלי ויינפלד וגרבה לרגליה גרביים חומים עם גומיות. לאחר מכן היא שמה מגש בידיה של ויינפלד והניחה עליו את השערות שטוטאו מהרצפה לצד כוס שהכילה יין שנמזג מבקבוק ישן ומלוכלך. בסוף המיצג ניגשה ויינפלד אל הקהל כשבידיה המגש והציע לו ללגום מהיין. הכוס עברה בין הנוכחים כמו בטקס הקידוש של ליל שבת. ויינפלד טוענת שלא חשבה לייצר ביקורת פמיניסטית ישירה על העולם היהודי, אבל הרוח שעולה מהמיצג היא קודרת. נקודת המבט שלה היא כותבית, הפוכה לזו של לדרמן יוקלס. ההשוואה בין העבודות של שתי האומניות מדגישה את המבט האמפתי והמהלל שהציגה לדרמן יוקלס באותה תקופה ממש ביחס למקווה ולטבילה בו. מה שעוד עולה כאן הוא ההבדל בין אומנית יהודייה ישראלית לאומנית יהודייה אמריקאית. במשימות שכתבנו עבורכם בהמשך תהיה לכם הזדמנות להבין באופן משמעותי יותר את ההבדלים שבין יוצרות יהודיות פמיניסטיות בארצות הברית לאומניות ישראליות שעסקו במקווה ובנידה.